נועה מרמת השרון שואלת, שלום, קניתי קישוי ירוק, לרוב אני קונה קישוי ירוק בהיר. בנוסף, שמעתי גם על הקישוי התאילנדי. האם יש הבדל ביניהם? נועה, תהיי בריאה, אני לא יודע מאיפה הבאת את הקישו התאילנדי הזה. באמת, זה, זה ירק כל כך נדיר. קישוי תאילנדי, או בשמו השני, מלון מר, הוא באמת קרוב משפחה של הקישוי הירוק, ושניהם ממשפחת הדלואים. הקישוי תאילנדי נראה כמו קישוי רגיל, רק שיש לו איזשהו מרקם גס ומלא חברבורות עליו. זה מר מאוד, ולרוב אוכלים אותו בוסר. ופשוט רק כי כשהוא מפשיל יותר, הוא הופך להיות מר יותר. כמעט לא ניתן לאכילה כמו שהוא כשהוא בשל. הבשר שלו מזכיר בטקסטורה מלפפון מאוד, והוא משמש לרוב במטבחים האסייתיים, ונדיר נדיר מאוד למצוא אותו בארץ. לגבי הקישור הירוק שהזכרת, או בשמו השני זוקיני, זה כבר סיפור אחר לגמרי. הירק שהוא מאותה משפחה הוא ירק כהה, מבריק. מוצק מאוד, ולהבדיל מהמראה החיצוני שלו, הטעם הוא כמעט אחד לאחד כמו הקישור הרגיל. ולרוב נשתמש בו פשוט בגלל הצבע והחיצוניות המרשימה שלו. דרך אגב, אותה משפחת, משפחת הדלואים בעצם מתחלקת לה לשתיים. דלאות החורף שמחזיקות מעמד הרבה זמן, ביניהן דלעת שכולנו מכירים, דלעת ארמונים, חברתנו היקרה שנמצאת כאן, והדלורית מאופיינות בקליפה קשה. ולא אכילה הקליפה שלה, אלא אם כן מבשלים אותה, ובזרעים שאכילים רק לאחר ייבוש וכליאה, הגרעינים שאנחנו מכירים. לעומת דלוי הקיץ, שהחבר'ה שנמצאים פה, אז יש לנו את הזוקיני שדיברנו עליו, הקישוע הירוק, שאנחנו מכירים מכל מקום, קישור צהוב, שזה פשוט החלאה גנטית של אותם, אותה משפחה בעצם, שהכניסו לו צבע כדי לעשות אותו יפה יותר, והקישוע העגול, ממולאים. את יודעת, אין דבר יותר טוב ממולהם לעשות עם הדבר הזה. אז באמת, ההבדל ביניהם לבין הדלויי חורף זה שאפשר לאכול אותם עם הקליפה, חיים לגמרי, לא חובה לבשל אותם, ואני אפילו ממליץ לעשות את זה ככה. יש מתכון אחד שאני כל כך אוהב לעשות עם קישור, או זוקיני במקרה הזה שדיברת עליו, שבאמת זה לא משנה לתוצאה הסופית, אז פשוט תקני את מה שזול יותר בסופר. לוקחים את הקישור שלנו. ולוקחים שני בצלים גדולים, לבנים, חותכים אותם גס, מזיבים אותם בסיר רחב עם מעט שמן זית, את יודעת מה? הרבה שמן זית, בערך חצי כוס, שיקרתי כשאמרתי מעט. למי שמפריע הכמות של השמן, פשוט אתנחם בעובדה ששמן מקל אחר כך במערכת העיכול, או איזשהו שקר שגורם לכם להרגיש טוב. לי זה גורם להרגיש טוב. אחרי שהם זהובים, בעצם הזוקיני והבצל שלנו, אנחנו מוסיפים מלח, פלפל. אני מעדיף פלפל לבן פה כדי לא לצבוע את הכל בצבע כהה, וחצי כפית של עלי טימין. אני מעדיף להשתמש בטימין טרי, אם לא, גם טימין יבש זה בסדר. מנמיכים את האש, מבשלים את הכל לפחות שעה, עד שבאמת את לוקחת מזלג, מנסה למעוך את זה ופשוט נמעח כמו פירה כזה. אחר כך את מקררת את כל הסיר הזה היטב, וטוחנת את זה במאבד מזון. צריך להגיע למחית חלקה. באמת, זה צריך להיות רך ולא לא, לא נוזלי. אתה יודע, ממש כזה ממרח שאפשר למרוח על פרוסת לחם כלויה, שזה דרך אגב מה שאני עושה בבית. אני מתקבל לך סלט קישואים עדין וטעים כל כך, שיכול ללכת על פרוסת לחם כלויה, כמו שכבר אמרנו, או אפילו לייחל בכפית כמו שהוא, להוסיף אותו כתוספת לסלט. מה שאני הכי אוהב לעשות איתו, זה להעביר אותו לצלחת הגשה יפה, לפזר עליו בנדיבות איזושהי גבינה מלוכה. פטה או בולגרית או כל דבר אחר, לפזר מעט בצל ירוק, יריד קצוצה ויש לך דיפינג מעולה לאירוח, להחליף את הנאצ'וס הרגיל הזה. בבית דרך אגב, מה שאני עושה, אני מכין סיר גדול של הסלט המדובר ומקפיא אותו בקופסאות קטנות שאני מפשיר אותם במקרר כל פעם שאני רוצה לאכול או שנגמר לי. נועה, אני מקווה שההצצה הזרזרת למשפחת הדלואים עזרה לך להבין את ההבדלים ביניהם ולהשתמש בהם בצורה נכונה, והכי חשוב, לבשל איתה כמו שצריך. שיהיה לך בתיאבון.